שימו לב איך הצב, הטורף, אוכל דדג. נמו תברח. תברח נמו. אכלת דג. הדג בפנים בלעד. תן לי לזרוק עוד אחד. אל תיגע ביחד שאתה נוגע באקווריום בלד. זה הגופה. זה הדג יוצא לציד. Take a look. הוא הופך את כל האקווריום, תראה מה הוא עושה. קיבל קריזה. מה, הוא בולע אותו זהו? מה, הוא לא מוציא את העצמות? כלום? הנה הדג עדיין, אתה רואה אותו, עוד לא בלע אותו, הוא זז לו בראש. לא, הוא כבר בפנים בתוך הגוף. היי! סלמת? פיזץ. בסדר, אבל זה יצא במצלמה. דג מזדיין. איזה דג? דג מה הצב מזדיין. נזרוק עוד אחד. יש עוד שלוש. ושם הם לא יאכלו אותו עתוקים? תראה, זה משוגע. זה עם המים בלד. יאללה, רד, טרוף! הנה הקרב מתחיל שוב. כמה שניות, והדג הזה אפשר להגיד לו ביי. אכל אותו? לא, לא.